לא חייב שיכאב ממש בשביל ליצור שינוי, וואו, להיפתח, להיחשף, להעיז, לגעת בכאב, להיות כוכב נופל, אז ירח שעולה לבנה. I love your book. I think you have so many of them. Yes, You do? I love books. And I took a book by Erica Young, What Do Women Want? The truth is that the witch is a descendant of ancient goddesses who embodied both birth and death, nurturing and destruction. She represents all the cycles of life, and if she's terrifying, it's because the cycles of life terrify. The witch is a projection of our worst fears of women. And I connect so much to the issue of witches and the issue of dreams, because I recently started to see so much dreams of women being burnt. Or I was burnt, like seeing faces behind the fire. And I connect so much to this power, the witch power. But also I know inside of me the deep fear, if I go to my power, I will be burnt. This fear. It's like having to hide our power and then being treated as weak. And there's like so much rage around it because like there is so much power, but it's not allowed. And it's considered to be evil in a way or dangerous. So we hide it. So we do not scare people, but then we're treated as weak. And this woman rage is very deep in us women. I think it comes from very deep layers of this issue of burning the witches or the oppression of women for very long years. As a woman, I carry this wound for any woman that ever step on this ground. This wound is still bleeding, and It's very scary, yeah. And I know part of my task in this lifetime to learn to transform the rage into into transformation, to create a change. עברו סך הכל לא כזה הרבה דורות מאז ששרפו מכשפות, זה 500 שנה. עכשיו, יגידו האנשים אוקיי, זה היה לפני 500 שנה. מה זה קשור להיום? ואני יכולה לספר לך מתוך הקליניקה, מתוך האנשים שמגיעות לטיפול, כמה זה קשור להיום. אנשים שאני פוגשת היום, הם בעיקר עבודות. זה מה שאני... הם ואנחנו, כן? הם זה לא רק הם, זה גם אני. בעיקר עבודות. עבודות סביב התפקידים שיש לנו, עבודות בעולמן הרגשי, עבודות בעולמן הפיזי, עבודות בעולם הרוחני, עבודות מול גברים, עבודות עם נשים אחרות, עבודות בתוך המשפחות שלהם, עבודות מול האימהות שלהם, עבודות עם... הם די עבודות.
היום יש מחקרים שמדברים על זה שגם האמונות עוברות דרך הגנים. והזיכרון הגנטי הזה של כל מיני איסורים שהיו לנשים, וההגבלות והשנאה לגוף הנשי, והטינה לעצם היותי אישה, כל הדברים האלה טבועים לנו בתאים, וכשאנחנו מנהלות את החיים שלנו בלי להיות מודעות לזה, אז יש לנו כל מיני פאקים, לא מצליחות להיכנס להיריון, לא מצליחות להרוויח כסף, לא מצליחות לתחזק זוגיות. אז יש כזה סליל של DNA נשי, והוא קצת שבור באמצע. עכשיו, ב-DNA זה ידוע שאם הסליל של DNA שבור באיזושהי נקודה אחת, אז נפתח עולם שלם של פתולוגיה, כאילו אינסופית, ונהיות מוטציות. אז אם אני צריכה להגיד את בהקצנה, אז אנשים הם עבודות, אבל זה נהיה מן סוג של מוטציה, לעומת מה שהתכוון המשורר כשנוצרו אנשים. יש המון תהליכים ואמונות ותפיסות והרגלים שהופנמו בנו. הם הופנמו בנו היסטורית, קולקטיבית, כי הדברים התרחשו בצורה מסוימת למשך המון שנים, והם התרחשו בצורה מסוימת בתוך השושלת הפרטית שלנו, בתוך הציר הבין-דורי הפרטי שלנו. כנשים, אנחנו רוצות ליצור שינוי בחיים שלנו ובעולם שלנו, אנחנו באיזושהי רמה מסוימת גם מחזיקות את המסע של, ואת כל הדברים שלא יתאפשרו לדורות לפנינו. זורמים על הארץ, חולמים ורוקדים לדרכם אל הים. אני דבר ראשון מנסה לצמצם את הפערים הפנימיים. אני חושבת שפעם, כצעירה יותר, כל הזמן, כאילו, הייתי משהו אחד בפנים והייתי משהו אחר בחוץ, כי אחד, פחדתי שלא יקבלו אותי, פחדתי שמעבר ללא יקבלו אותי, שידכאו אותי, שיהרגו אותי, את יודעת, כל הזיכרונות גם הנקביים, הנשיים שיש לנו. כי אישה חופשייה, אישה אוהבת חופשייה, אישה במיניות חופשייה, כל הדברים האלה, אין להם באמת מקום בתרבות שלנו. ועד כדי פחד מוות, עכשיו, לא בדיחה, תסתכלי מה קורה מסביב. אישה שנואפת בבעלה, בכמה מקומות הורגים אותה. פה, מסביב, פה, כמה כפרים לידינו. זה לא משנה כרגע אם אני בדת הזאת או הזאת, וגם בדת שלנו, וכמו... יש שם באמת הגוף כאב של הסיפור הזה, הוא כל כך גדול בכל התרבויות כמעט בעולם. We as a woman, we have to carry so much weight of the culture and so much weight of the society, expectations about us, and so much weight of the religion. No matter if you are religious or not religious, religion is a big problem. I mean, religion is the biggest strategy to control women. בעומקי המים הצלולים, המים הצלולים, אנחנו כה צלולים. בעומקי המים הצלולים, המים הצלולים, אנחנו כה צלולים. יושבים לפעמים במעגל נשים או באיזושהי סדנה, ואם נכנסים קצת יותר לעומק מעבר למסכה שאנחנו שמות על עצמנו, של הכל טוב והכל סבבה, נכנסים טיפה יותר לעומק, ואז מתחילים לגלות כמה שנאה יש שם, לגוף שלי, לפות שלי, לשדיים שלי, לעצמי, לנשיות שלי, לדברים הכי בסיסיים של היותי אישה. כאילו, אני תמיד הייתי טומבוי. נגיד מישהי אומרת לי, תמיד הייתי, מה זה הייתי טומבוי? הייתי טומבוי, זה אומר שהבנתי שהרבה יותר שווה לי
גברית, במרכאות, משתלם לי, זה יותר, יש לי יותר בנפיט מזה מאשר שאני אהיה אישה, כי אם אני אהיה יותר נשית, אז יצחקו עליי, לעגו לי, אני אהיה יותר חשופה, יותר חלשה. לא רוצה להיות גבר. השנאה, לדעתי, של נשים הולכת כלפי עצמן. זאת אומרת, אישה באיזשהו מקום שונאת את העובדה שהיא אישה. אני לא אוהבת את שערות הנפש, אני לא אוהבת את היכולת לאהוב את כלות, אני לא אוהבת את היכולת להתמסר, ואני לא אוהבת את זה, כי אני רואה שזה פוגע בי. לכן בעצם הדברים הכי יפים בי הופכים להיות כאלה שאני שונאת. מים מרפאים, מים שוטפים את אז בואו ציירתי את הגבר הפנימי שלי כפי שראיתי אותו בחזון. כרגע הוא נעול, חסום. אני רוצה לאפשר לו להיות בלי לדכא אותו. כרגע הוא מאוד מדכא. בגלל שאני הייתי כל כך במרכאות נשית, אז החלק הכאילו לא נשי שלי לא קיבל ביטוי. אני צריכה לשחרר אותו החוצה. לשחרר אותו, צריך לשחרר אותו. לתת לו... כן, להיות אישה דעתנית, להיות תקיפה לפעמים, לוותר על הוויתורים. אוקיי, זה הקטע הזה של לשים את עצמי בצד כדי שלמישהו אחר יהיה כיף, בסוף לאף אחד אין כיף מזה. אוקיי, זה תכונה נשית ידועה. אני חושב שנשים תמיד חושבות על האחר, איך לשמח אותו, איך להיות. לא על מה אני רוצה ממה אני נהנית. אני חושב שעד היום אני לא באמת יודעת ממה אני נהנית, כאילו. זה מאוד קשה להגיד, אני רוצה את זה. אני תמיד חושבת על בן זוג שלי, על המשפחה שלו, מה הם יחשבו עליי, על ההורים שלי, מה הם יחשבו עליי, מה החברים שלי יחשבו, מה גם הבן אדם ברחוב שיסתכל, מה הוא חושב. סולונה? סולונה? אוקיי. האמת שאם יכולתי לדבר יותר חדשים, הייתי עושה את זה. ואני עושה את זה לא הרבה, כי אם if I would do it too much, אז היו חושבים שאני קוקו. אל תשכחי לנשום, אל תשכחי את עצמך בלילה, אל תפחדי לחלום, אל תפחדי להתעורר כדי להגשים הכל. אל תפחדי ליפול, אל תפחדי להושיט יד למעלה, אל תפחדי לטעות. המצאות גדולות התחילו מטעויות קטנות. מסע של נשים לגלות מה זה העצמיות שלהן. מה זה אומר לשים את עצמם במרכז, לגלות מי הם, מה הן רוצות, מה מתאים להם, מה מטפח אותם, מה מזין, מה לא. בכלל לשאול שאלות על עצמן שהן מחוץ לתפקידים ומחוץ להשלכות, מחוץ לכל מיני דברים שהגדירו אותם מבחוץ, על איך ומי ומה הן צריכות להיות. הנשיות זה סוד נעלם, ולא יודעים על זה כלום, פשוט לא יודעים, לא בספרות, לא, אנשים לא פוגשים, נשים לא פגשו את עצמן בכלל, אף פעם. כי תמיד ההתעסקות בבן האנוש הייתה מנקודת
זווית גברית. ועכשיו זה מסע שהוא ממש זה אביב נשי בכל מובן. זה סוג של שדה שהוא הכי לא חרוש בעולם, הכי לא... אז אם אומרים שאנחנו חפרניות, אנחנו לא חפרניות, אנחנו פשוט חורשות שדה שהוא שדה בור אלפי שנים. אם לא הייתי עושה את המסע הזה, אז הפסדתי בגדול. זאת אומרת, לחיות את החיים בלי לדעת מה זה נשיות, בלי לדעת מי את פשוט לא חיה. זה מוות, זה ללכת מתה. שיביא אותך הכי רחוק, וגם הכי קרוב. הדברים שחוזרים על עצמם כל הזמן, במפגשים שלי עם נשים, זה כמה אסור לי וכמה מותר לי. עכשיו, זה נכון, שוב, לגבי כל המין האנושי בכלל, אבל אצל נשים זה הרבה יותר דרמטי והרבה יותר מופנם. יש משהו בעולם הנשי, הרגשי הנשי, שיש שם הרבה יותר מקומות של וטו. את לא יכולה להשתגע, את לא יכולה לצעוק, את לא יכולה לכעוס, את לא יכולה להתפרץ, את לא יכולה להשתולל, את לא יכולה להתפרע. את לא יכולה לצחוק בקול רם, את לא יכולה לרקוד איך שבא לך, את לא יכולה לפתוח את הרגליים איך שבא לך, את לא יכולה לנענע עם השיער שלך לאן שמתאים לך, את לא... יש משהו שהוא כל הזמן מסדר את ההתנהלות שלך בתוך איזושהי דמות מסודרת, מאורגנת, צנועה, שקטה, יפה, נוחה. יש כאילו כמו רעיונות מאוד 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 חזקים על מה מותר לבטא ומה אסור לבטא. ועל מה יהיה גם נשי, ולכן ייתן לי מה. זה נותן לי ביטחון במובן מסוים, והביטחון הזה קשור לזה שגברים ימצאו אותי מושכת. והדחיסה הזאת היא האינסופית לתוך משהו, לתוך איזושהי שבלונה עם גבולות מאוד מאוד נוקשים, שזה די תוקע את כל הדבר הזה שרוצה לצאת החוצה, לא משנה אם זה כעס או ריקוד, או צעקות, או שמחה, או מיניות, או יצירה, או זעם, או צחוק פרוע, או... צדדים מוחנקים, נשיים או גבריים, יכולים להסביר המון בנושא של דיכאון. אפילו המילה דיכאון יש בה את העניין של לדכא. אוקיי. הדברים שהם דוכאים, פנימיים מדוכאים. מה שאני לומדת זה שמוטב לפחות לדעת שהם נמצאים שם. בתור התחלה. כן. אחרי זה פתאום הסתכלתי על כל התמונות שלי עד גיל 20 וקלטתי שאני פשוט הייתי בדיכאון. פשוט הייתי בדיכאון. לא ידעתי שזה דיכאון, חשבתי שזה לגדול ולקבל את החיים. אבל שהיה משהו בדבר הזה שאומר כאילו, אני בחיים האלה לא יכולה להיות מי שאני. והייתי בדיכאון מזה. חשבתי שהדיכאון הזה משמעותו למצוא את מקומי בעולם, שככה זה. שהלגדול הזה הוא אומר לוותר על מי שאני. יש מקום שעד היום הוא לא בטוח. שאני יכולה להיות כל מי שאני, וזה לא יהיה על חשבון מישהו אחר. וזה לא יהיה משהו שפוגע. ואני חושבת שזאת, עד היום, זאת השאלה של החיים שלי.
מחשבות בכל מיני צורות מתהלכות לי בראש, בגרון. וכמו שאני כותבת באיזשהו מקום, שוויניקוט טוען שלדיכאון יש ערך, כי זה אומר שיש שם איזה מישהו מדוכא, אז זאת אומרת שיש שם עדיין מישהו שאפשר לטפל בו. אבל אני אומרת שלא, הדיכאון הוא לא המחלה, והוא גם לא סימפטום, אלא התרופה. התרופה לשסע נפשי שהנפש לא מסוגלת לגשר עליו בשום דרך אחרת. מחשבות בכל מיני צורות מתהלכות לי בראש, בגרון. כמו בנגיד שלגיה, יש שם הדחקה מוחלטת של כל צד הצל, נכון? היא נולדת, כשהיא נולדת היא שחורה כפחם, אדומה כדם ולבנה כשלג, אבל איך קוראים לה? שלגיה. זאת אומרת, האדום והשחור הודחקו לגמרי הצידה, מופיעה המכשפה הרעה, היא האדום והשחור, היא הרעה, היא האחר, אוקיי? ויש פה איזושהי נפש לבנונית שהולכת ומאבדת יותר ויותר חלקים מהזהות שלה, דוחקת אותם עוד ועוד ועוד, לא רוצה להתמודד איתם, לא רוצה להכיר אותם, אוקיי? ואז נותרת לנו מין שלגיה חיוורת לבנונית כזאת, שלא יכולה יותר להחזיק מעמד וקורסת אל המקום הזה, מבקשת אותו. כמה פעמים היא פותחת את הדלת, מה, היא לא מטומטמת, כן? פעם אחת נותנים לה מסרק מורעל, פעם שנייה חגורה שחונקת אותה. כמה פעמים תפתחי את הדלת? ואחר כך עוד היא אומרת לה, תבחרי איזה צד של התפוח את רוצה, בגרסה המקורית היא נותנת לה לבחור. הצד האדום מורעל, הצד הלבן בסדר, מה היא בוחרת? את האדום, היא בוחרת את המורעל, למה? יש שם משהו שרק שם יכול לבוא איזשהו סוג של מרפא לנפש הזאת שלא מסוגלת לקחת פנימה את החלקים של האדום והשחור שלה. אצל נשים, הן לא יכולות להביא את הדמויות הפנימיות שלהן בלי שמישהו... הן כל הזמן אומרות, זה בסדר או לא בסדר שאני כזאתי וכזאתי וכזאתי, זה בתוכן ומחוץ להן. ולכן הקונפליקט הזה של ההתפצלות הזאת היא הרבה יותר מורגשת אצל נשים, עם האנשה עצמית נוראית, ועם איסורים יש דמויות בתוכנו שאנחנו פשוט לא מרשות להם לצאת בשום אופן. זה לא מקרי שהמילה היסטריה, שהיא בעצם המשמעות שלה המפורשת היא רחם, הפכה לאורך השנים למושג שנתפס לנו כמשהו מוגזם או דרמטי או לא מותאם. כי בהרבה מובנים התפיסות הפסיכולוגיות לגבי נשים, ולא רק הפסיכולוגיות, גם החברתיות והתרבותיות, זה שנשים בעצם הן נמצאות באיזושהי עמדה של נחיתות, שהיא נחיתות ביולוגית, שבעצם זה שיש להן רחם בגוף, הן לא יציבות, הן סוערות, הן בעצם מאוד מאוד רגשיות, הן מגיבות בצורה לא מותאמת לסיטואציה, והאפיון הזה של נשים כדרמטיות, כלא צפויות, כלא יציבות ורגשיות, הפך להיות משהו שמתרגם לתפיסה של נחיתות של נשים. בעצם נשים לא יכולות להיות בכל מיני תפקידים בכירים בחברה, כי הן לא צפויות והן מפכפכות והן לא יציבות. אם היה מישהי, עדיף, שאתה אומרת, את יודעת מה, זה שאת עכשיו מתחרפנת, או צועקת, או בוכה, או עצוב לך, או שמח לך, או רעב לך, או רעב לך רגשית, זה בסדר שזה ככה. וזה ייגמר, כי אנחנו חיה מעגלית ויגיע משהו אחר,
אנחנו נשים, אנחנו כל פעם כאילו בוראות את עצמנו מחדש. כל פעם משהו מתקלקל, משתנה, אנחנו משתנות. זו המילה, משתנות. יש את ההצגה של שי אביבי ואשתו. היא אמרה, אני חיה משתנה. היא משתנה ומשתנה, והיא אמרה, אבל כמה את יכולה להשתנות? כל 5 דקות. מה שאתה לא יודע עליי זה שאני משתנה. כמו עונות השנה. פעם חורפית משתבללת, פעם אביבית מלבלבת, פעם קיצית מיוזעת עירומה, פעם סתווית מאורהרת, חכמה. מה שאתה לא יודע עליי זה שאני משתנה כמו מים. פעם זורמת, פעם תקועה, פעם טהורה, פעם מחורה. לפעמים אני מעיין, רגוע, צלול, לפעמים נהר שוצף במדרון תלול. מה שאתה לא יודע עליי זה שאני משתנה כמו הלבנה. כל בוקר אני קמה אחרת, פעם מחייכת, פעם שחורה. לפעמים זורחת, לפעמים בנסיגה. מה שאתה לא יודע עליי שאני משתנה כמו הרוח, אין על בטוח, הולכת, חוזרת, סוערת, נרגעת, לא ניתן לאחוז בי. או בדרכי לדעת, מה שאתה לא יודע עליי זה שאני משתנה. לפעמים צריכה להיות עטופה, להרגיש הכי ביחד, לפעמים להתרחק, הרחק, להיות הכי לבד. לפעמים צריכה רעש, צלצולים והמולה, ולפעמים פשוט חייבת דממה, דקה, אהבה. אז בפעם הבאה שאתה חושב שאני הורמונלית, לפני מחזור, אחרי מחזור, במחזור, או מבייצת. לפני שאתה חושב שנסגר לי הלב או שיש לי מישהו אחר. לפני שאתה בטוח שזהו זה השתגעתי והפעם זה סופי. לפני שאתה מתייאש ולא על כביש 6. לפני שאתה בטוח שאין על מי לסמוך ועוד הרבה לפני שאתה נותן למי שאנחנו לדעוך. תבין שזו פשוט אני. מים, רוח, לבנה, עונות השנה, ככה זה. להיות אישה, ואולי הגיע הזמן שתהיה פחות מופתע. לא ככה. וכאילו לוקחים מאנשים את ההשתנות התמידית שלהם, שזה מה שבאנו לעשות פה תכלס. אומרים, עזבי אותך, כאילו, סי ישר. לא, בלי מעגלים, סיבובים, דרך עוקפת, וזה פשוט תסעי. כאילו, יש לך את המסלול שלך, סעי. ואז התנועה הזאת היא המעגלית, הפראית, החופשית, לא חשוב, היא נמנעת. הרבה אנשים, ובטח נשים, כל הזמן חותרים לייצב את הרגש, מתביישים ברגש, מתביישים במצבי רוח. הרבה מאוד עיסוק הוא סביב הקושי להתאים רגשיות גבוהה ותנודתיות גבוהה, ובכלל מפגן רגשי לחיים היום שהם דורשים המוני יציבות והמון תפקוד. זאת אומרת, כל מה שקורה לך ואת לא מרגישה שמותר, זה נכנס תחת הקופסה של לא נורמלית, משוגעת, פסיכית, לא מאוזנת, לא יציבה, לא שפויה, כזה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 16. וכשאנחנו יושבות ופורטות את זה לרזולוציה קצת יותר קטנה, אין שם שום דבר לא נורמלי. זה התנהגויות שהן התנהגויות או רגשות לחלוטין בריאים, נורמליים, טבעיים ובלתי נמנעים, שאיכשהו המסר שאנשים מסתובבות איתו, שאין לזה מקום, שאסור. שאם את שנייה יוצאת מהמשבצת של לחשוב בצורה ליניארית, מסודרת, מאורגנת והגיונית, זה אומר שאת חולה בראש. לילה טוב, לילה שוב יורד על הרחוב, והחושך עוטף אותך,
יודע שאת כאן בשבילו. לילה טוב, הכרית השמיכה והדוב מלטפים אותך בכזו רכות, גם הם יודעים שהלילה הוא טוב. אל תפחדי, את עדיין ילדה, תלמדי עוד תדעי להבין לבד שהלילה שבא הוא לילה טוב. אל תדאגי, זה פועל בתוכך כראי, כשהלילה עוטף אותך, נוגע בפנים, את לא לבד. משהו בי לא בסדר, אני שבורה, מקולקלת, פגומה, רקובה, וצריך לתקן אותי. בואי תתקני אותי. בואי נראה איך אפשר להחזיר אותי למסלול. אין איזושהי מחשבה שהמסלול מלכתחילה הוא לא נכון. יש מחשבה של איך אני חוזרת להיות בסדר כמו כולם, איך אני מפסיקה להרגיש את מה שאני מרגישה. איך אני שמה סוף לדרמות שלי, לקריזות שלי, לבכי שלי, לכעס שלי, לאשמה שלי, לכאב שלי, למה שזה לא יהיה, לעוצמות שלי, וחוזרת להיות סבבה כמו כולם, וממשיכה לנסוע ישר כמו שאני אמורה. יש סיפור על הציור הזה, את יודעת? את לא מכירה? קוראים לסיפור תרופות עם טט. זה סיפור על אמא ובת. בעצם זה ככה, אמא שלי ואני רואות מפלצות. אני מציירת אותם והיא לוקחת תרופות. זה סיפור אמיתי. מבוסס על סיפור ביוגרפי. את הרוח הגדולה, את אור, את בריאה, את השמש אי אפשר לכבות אותך, את צלע שנישא, את שקיעה, את צריכה, חור שחור מי תהום עצמה, שלא נגמר. יש הרבה דארקנס אצל נשים שאין לה מקום. אין מקום לכאוס. בכלל. לא רגשי ולא פיזי. ואם אין מקום לכאוס, אז אין מקום לתנועה. ואם אין מקום לכאוס, אז אין מקום להיוולד מחדש. ואין מקום לכאוס, אז אי אפשר ללמוד שום דבר. אז אנחנו נשארות מין חצי כזה. חצי. כמו הבובות האלה, שיש מין שבלונה כזאת, רואים את מה שרואים ומאחור אין כלום. כזה. וברגע יש אפשרות להיכנס לעולם הזה של כל השלדים בארון וכל האופל, חושך, מכשפתיות וכל מה שאסור ונסתר וחבוי ומוקצה האישה פשוט הופכת להיות, פתאום יש כאילו, זה הופך להיות תלת-ממדי, זה מפוסטר הופך להיות שלם. והיום אני מלמדת נשים לתפוס את עצמן ככה. זאת אומרת, לתפוס בעצם את עצמן שהן 1000 פרצופים וכולם בסדר. שאין בתוכן איזושהי אישה שהיא נחותה או נמוכה או מכוערת או מגעילה או טיפשה או לא בעלת ערך. כל חלק בתוכן, הילדה הכי קטנה שבתוכן והאישה הכי זקנה שבתוכן והאימא
המנהלת והתינוקת המפונקת שבאה לה רק להתקרבל, והעצלנית, וכולם, הם כולם מתוקות וכולם נהדרות וכולם סבבה ולכולם יש זכות חיים, וזה כזה מין חגיגת נשים בתוך כל אישה. וללכת היום במסע כזה עם עוד אישה ולראות אותה ככה פתאום, וואו, הבנתי את זה, וכאילו פתאום איזה, כמו איזה שדה פרחים מתחיל לפרוח, זה נורא נורא, זה כיף לי היום. זה לא רק שירים רגועים, אפשר גם אופרה, מה קרה? מה קרה? זה לא דמות אחת, זה הרבה דמויות. ואני באתי להגיד לנו שאנחנו יכולים להיות כל מה שאנחנו רוצים. אמרה פה אתמול יפה מאוד, היה פה הרצאה על אנושיות. היא אמרה שאנחנו הכל, היא אמרה שגם בר רפאלי, לא רק בר רפאלי, יש בה גם הרבה דמויות. אז אני אומרת, יש בנו הכל, אז אני מזכירה את זה לעצמי ולנו. לתת מקום לכל הדמויות להיות, לחיה, לאישה, לרעה, לילדה. כיף. נורא היה בא לי שהמטופלות שלי ישמעו אחת את השנייה, כדי שהם יבינו כמה הדברים שהם חוות כמאוד פרטיים שלהם, הם מאוד מאוד מחוברים, הם מאוד איזושהי שפה של פגיעה שהיא שפה משותפת, וכמה העובדה שהן חוות את מה שהן חוות, מתמודדות עם הקשיים שהן מתמודדות, הן לא קשורות רק בהם, הן קשורות באיך שהעולם בנוי, באיך שהחברה שלנו בנויה, במנהגים, בהרגלים, בתרבות, באוטומטיזציה, בדברים שהופנמו בנו, שזה הרבה מעבר לפרט. שהריפוי הוא קודם כל, הוא גם אישי, אבל הוא גם קולקטיבי, והוא גם לא רק בידיים שלנו, הוא באמת תלוי פוליטיקה, הוא באמת תלוי תרבות, הוא באמת תלוי שינוי חברתי. In not knowing, no, your perfect power, that's like a lion in the wild, laugh like a child. Life